הייתי מצד אחד אומר, זה נראה כמו איזשהו ניסיון פתטי של אבו מאזן, בכל זאת לתת אותה. תראו מה קורה בבת ים בזמן שאנחנו מדברים, מנפצים שמשות של מכוניות. דניאל אלעזר, אנחנו איתך, אם אתה שומע אותנו, אתה יכול לדבר. אנחנו רואים כאן לינץ' בשידור חי דוריה. דניאל, יש מישהו בתוך הרכב? יש מישהו בתוך הרכב הזה? יש, ככל הנראה מישהו. רגע, אנחנו מנסים לראות. מנסים לראות אם יש או שהוא נחלץ וברח. אבל אפשר לראות איך ההמון פה פשוט מכה בזה אחר זה את הרכב, מנפץ את השמשות. יש פה אנשים גם שסרועים על הקרקע. אני לא חושבת...